יוצאים לדרך. אחרי המשחק הנפלא שהיה לנו כאן קודם, אפסי עמידר לוקחת את המקום שלה בגמר. הקבוצה המדהימה הזו שנבנתה למען משחקי זיכרון לחללים שנפלו. לא, זה קליר. כן, כן, קליר. חטיפה עכשיו של אוחיון, יכול ללכת עם זה לבד, ילך, לבד, כנגד כיוון התנועה. זה בעצמו שהוא יכול. ואיתה עכשיו. כדור כימונו של אילן נונקין, ביתה! עכשיו פיקו אמרה, לקדוש, בוטרוס באמצע, אמרה! את אוחיון זה לא מעניין, מאשיר עכשיו את נונקין! איזו הצלה של קיקו אמרה, זה עוד לא נגמר! קודם, אמרה, יש עדיפה, בוטרוס, שולח את הכדור פנימה! טבע, כחול שחור, אוחיון עכשיו, עדיין אוחיון, יש שם עדיפה! את הכדור, מצד שמאל, מטעה לצד אחד. כדור לבוסקילה, עם הביטה והשוויון! 2-2! טובה, יופי של שערים. ועדיין שער הטורניר, רגע אחד. קיקו אמרה עכשיו, צער. בלי מספר, ואז עלו שלושה בלי מספר. לא. קדו שלב. מהלך יפה, אולי שום דבר לא נגמר כאן, איזו עדיפה של הראל. יניב הראל. בוטרוס ישלים שלושה! בוטרוס, זה הזמן של הנעת הכדור מצד לצד. וזה יהיה השער שיחתום לנו את המשחק. בוסקילה! זה יהיה כנראה אקורד הסיום, בהחלט כן! שריקת הסיום! איגור שילניקוב שם את המסורקית בפה ומסיים לנו